שאתה נושם? 2, אבל לי אמרה 1. כלומר 1 ואז 2. את רואה שתפרת היום? לא צעקת לילך? נכון, התנהגתי יפה היום? לא צעקת לילך? לא. והיא צעקה לך? לא. עשית פרצופים? לא. עשית ככה? לא. דווי, תלמד אותי, יאללה. אנחנו זוכים. ככה עושים מדי. נו, תעשה גם. טוב. Давай, ты будешь плавать на спине, я тебя буду учить. Руки вниз. Давай, и руки вниз. Раз. Нет, Лава, ногой будешь грести? Давай, велосипед. Брысь. הבטחת לא לעשות. Ну, לא עשיתי. עשית. לא עשיתי. נגעתי לך באוזן? כן? איך? לא יודע. לא נגעתי. סור. בסדר. אני סוחב אל הגב. אל תפריע לי. גם אני. давай, מי יותר מהר יגיע עד לאמא? היא. הגעתי. לא, על הגב. אבל הגעתי. הגעתי יותר מהר. נו, אחורה, היא. הגעתי.